היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, וברוכים הבאים לסוף סוף עוד מוקבנג. כמה שחיכיתי לזה, אתם לא מבינים, אני כל הזמן צופה בסרטוני מוקבנג, אבל לא עושה אותם. למרות שעשיתי כמה בערוץ ולוגים שלי, אם אתם טועים למה הסתכלתי לצד הזה, זה בגלל שיעל אחותי נמצאת כאן. היא פשוט כרגע לא רוצה שתראו אותה, אבל אתם יודעים איך היא נראית, אז כאילו. אם אתם לא יודעים איך יעל נראית, אז היא נראית כמוני. ביי. רגע, את רוצה משולש? טוב, טאמבנייל. ייי, עשינו טאמבנייל. ביי, אני אוכלת את זה. תאכלי. סורי, אני פשוט ממש רעבה, חיכיתי לרגע הזה. וואו, יש לך פה רוטב. מה זה היה הפיצה הזאת בכלל? פה בולגרית, טיפה עגבניות, ופה זיתים, ויש לך גבינה בתוך הבצק, וגם פה יש לך גבינה. הנה, בבצק הזה, אני לא יודעת אם אתם רואים, יש פה גבינה. ואפשר לשים את זה עם הרוטב. וואי, אימאלה, אני מאוהבת. אני אוהבת את הרוטב פיצה הזה, חבל שאלות. אני גם, הוא ממש טעים. בקיצור, שלא תגידו, את אוכלת בפה פתוח. מה לעשות, אני תוך כדי צריכה לדבר. הבאתי לי פה מים עם בקבוק של יוטיוב. תעצרו את הסרטון ולכו להביא לעצמכם איזה משהו לאכול, ארוחת בוקר, צהריים, ערב. תכתבו לי באיזה שעה אתם צופים בסרטון. אני רוצה שתאכלו ביחד איתי. אם את לא מבינה כמה אני רעבה. תגידו לי באיזה מוקבנגרים אתם צופים. אני אוהבת לצפות בכאלה מחול. אם אתם אוהבים מוקבנג ותרצו שאני אעשה עוד סרטונים כאלה, אז תיתנו לייק לסרטון ותגיבו מה הדבר הבא שתרצו שאני אוכל בסרטון. וואו. בסוף את לא תהיה רגע. את לא מבינה. טעים. את תהיה פוצצת בסוף הסרטון. כן. וואו. בכל מקרה, אז... בקשה שאת רואה, אני רואה סרטון בשידור חי. כמובן שאם אתם רוצים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. בלי חפירות מיותרות, בואו נתחיל. אני בגן עדן. אחד המאכלים הכי אוהבים עליי זה פיצה. קודם סושי. את ברגילה הזאת אני הולכת לעלות 5 קילו. לא שזה כזה משנה לי, אני לא מחפש דיאטה, אבל... יעל עכשיו ברגילה, שזה אומר בצבא שיש לה חופש של כמה ימים? שבוע. סבבה, כמו שלי היה. אז לפני שאני אגיד לכם את המטרות שלי לשנת 2020, אני רוצה להתחיל עם המטרות שלי לשנת 2019, ושנבדוק מה הגשמתי ומה לא הגשמתי. ב-2019 תכננתי לקנות משקפיים חדשים, אז כן, מי ששם לב, יש לי גם ולוג בערוץ. ולוגים, קישור למטה. כן. מטרה שלך. כתבתי להתקדם בספר שלי. כאילו זה קשה לכתוב ספר בסופו של דבר, אבל אני גם כאילו עושה את זה ממש רציני. אז יחסית לכמות עמודים שכן היו לי, כן חושבת שהתקדמתי, כי כאילו זה קשה, זה לא עכשיו אני כותבת 100 עמודים כל חודש, גם אני חוזרת מהצבא, וצריך שיהיה לך מוזה וזה, אבל כן התקדמתי כאילו הרבה, גם כתבתי הרבה רעיונות לעצמי להמשך. כמה עמודים כתבת? עד עכשיו יש כאילו 90 עמודים, אבל... כאילו, וזה שנה שאני על זה, שזה קצת מוזר, זה עוד ספר שלפני היה לי רעיון עליו, אבל זה קשה, כי כאילו, רוצה שזה יהיה מושלם, אבל לא סתם כותבת ספר של דני פגש את דנה, והם הלכו, כאילו, לא. זה ממש משהו, כאילו, מעבר. זה גם סדרה, זה כאילו, בכלל. תרצה שזה יהיה סדרה, כאילו? כן, כן, זה לגמרי הולך להיות סדרה, אני כבר יודעת מה כל ספר מדבר. מגניב. הוא ספר רציני. יעל, סיבה, אוהבת כותב. לכתוב ספרים, כאילו, סיפורים. אני גם, כשהייתי הרבה יותר צעירה ממך, הייתי כותבת מלא סיפורים ושירים וסדרות. תסכרת, תסכרתים. עד היום אני כותבת, אבל אני עושה את זה יותר כזה מערכונים ביוטיוב. מיכל הקטנה, מיכל הסלובית. מטרה הבאה, להיכנס לכושר ולהוריד 8 קילו. לא הגשמתי את המטרה הזאת, והאמת שאני מאוד שמחה. אני כן חושבת שאני צריכה להיכנס לכושר, אני לא חושבת שאני צריכה להוריד 8 קילו, ובכללי אני לא רוצה להוריד קילו, זאת אומרת, אני מאוד אוהבת את הגוף שלי, ואני מאוד אוהבת את השומנים החדשים שרכשתי לעצמי עם השנים. בגלל זה גם לא הגשמתי את המטרה.
המטרה הזאת בכוונה. אני פשוט אוהבת את עצמי כמו שאני, עם כל הקילוגרמים שיש לי. אין לי בעיה להיכנס לכושר ולהיות עכשיו כאילו חטובה ואני אהיה ממש טובה בספורט, אבל המטרה שלי זה ממש לא לרדת במשקל. להיות יותר בריאה. כן, כאילו, האורח חיים בריא, כמו שאתם רואים, אני אוכלת פיצות, אני לא שומרת על זה, אבל אני כן רוצה כאילו לחזור להיות כמו שהייתי בצבא, שהייתי כזה ממש טובה בספורט וכל הזמן עשיתי כושר, אבל אני ממש לא בכיוון של לרדת במשקל. זאת לא המטרה שלי ואני כל כך שמחה שלא רסתי אחרי הדבר הזה, כי הסיבה שרציתי לרדת במשקל זה בגלל כל מה שראיתי ברשתות החברתיות, בנות כל כך כאילו רזות, ואני אומרת לוואי עליי להיות כמוהן, וכל בגד עולה עליהן, ואני תמיד שאני הולכת לחנויות אז לפעמים או שהבגד נראה רע עליי או שהוא לא עלה עליי, ולאט לאט הבנתי שזה דפוק. מי שראה את הסרטון, אז רון חבר טוב שלי מהצבא, אז הוא קורא לעצמו שמן, ושמן זה לא כללה, ואנשים צריכים להבין את זה. בתכונה. כן, זה משהו פיזי על בן אדם. יש מישהי שהיא רזה, זה לא כללה. יש מישהי שהיא שמנה, זה לא כללה. יש מישהי שהיא מלאה, איך שתרצו להגדיר את זה. ויש מישהי שהיא בינונית, אני נגיד מגדירה את עצמי באמצע. אז אני כן מתבאסת שלא נכנסתי לכושר, אני לא מתבאסת שלא ירדתי במשקל, זה הכי. חפירה. לא, מגניב, כזה חשוב גם כאילו לאנשים צעירים לשמוע את הדברים האלה, כי כאילו הרשת רק הולכת וגדלה, וגם העניין זה סביב הרשת, ואז כאילו גם יש את העניין הזה של הדוגמניות המלאות יותר וזה וזה וזה, אבל הרבה פעמים כזה אנשים עדיין כאילו צורב להם לראות דברים כאלה, אז זה כאילו חשוב שיש דמויות כאילו בייחוד גם ביוטיוב שהופך להיות נורא גדול, שכזה הם לא צעירה יפה הקטנה הזאת, שגם זה סבבה פשוט, זה מה שרואים לרוב. גם בטיק טוק, שזה בכלל עכשיו עובד, גם בצבא אני רואה מלא עושים טיק טוק. נכון. קצת. אני גם הבנתי שוואלה, אני אוהבת את הגוף שלי, כי אני גם מרגישה שאני נראית טוב, כאילו סורי שזה נשמע שחצני. לא, זה טוב. הייתה תקופה, אני לא אשקר לכם, שמשקל מאוד מאוד הטריד אותי. אני אסביר למה. כשהתגייסתי לצבא, שקלתי כמעט 60 קילו, וכשהשתחררתי מהצבא שקלתי 45 קילו. וואי, לא. ואני בגובה 1.54-1.55 משהו כזה. אחרי כמה חודשים שאני כבר משוחררת עליתי ל-58 קילו, 60 קילו, כל פעם אני בין המספר הזה עולה ויורדת. בגלל זה חטפתי נורא כזה אלם של וואו, מה קורה לי? אני כאילו חלק מהבגדים שלי עולים עליי, חלק השני לא עולה עליי, לא הבנתי, ואמרתי אוקיי, אני צריכה לרדת במשקל. ולאט לאט הבנתי שלא, את לא צריכה לרדת במשקל, את מהממת כמו שאת, ואת הכל בסדר בגוף שלך, כאילו זה שאת לא נראית עכשיו רזה, או זה שאת עכשיו לא כמו כל הכוכבות רשת או לא יודעת מה, שהן כזה עם בקיני ויש להן גוף ממש חטוב ורזה, לא אומר שגם את צריכה את זה, כאילו אני פשוט מרגישה שאני נראית טוב, גם עם זה שיש לי שומנים פה ופה ובכל מקום. אותו קיל כזה, שאת כאילו... הלוואי, תודה. כאילו, גם היא כזה... נו, ואני לדעתי באותו משקל. זה קצת מגן טריינור כזה, למרות שהיא קצת יותר, אבל כזה בנוסח הזה, כאילו שזה לא... כן, זהו, כאילו אין לי בעיה אם אני אהיה שמנה, אין לי בעיה גם להיות רזה. אני פשוט, אני יודעת שאני לא רזה ואני לא שמנה. אני, כמו שאמרתי, אני... בינוני, כאילו אני אמצע, ואני ממש סבבה עם זה, מטרה הבאה שלך. פשוט להוריד את הגשר, כאילו, היה לי גשר כמעט 4 שנים או משהו כזה, מכיתה י'. וואו, היה לי זמן. היה לי מיעוט, כאילו, בפברואר שכיתה י' כזה עד י' א' זה שנה, ואז עד י' ב' זה שנה, ואז בצבא זה עוד שנה, ואז היה לי איזה יותר, כאילו, משנה בצבא, עוד חצי שנה בערך. אז קיצור, זה היה הרבה זמן, כאילו, זה היה מעצבן, כי אמרתי לעצמי, מה, אחרי הצבא אני, די, אני, כאילו, מה קורה, למה לי יש את כל הדברים האלה בשיניים, היה לי כמה בעיות וזה. ואז התגייסתי, גם פיקדתי עם שיניים, ואז כזה זה נותן לך גם ביטחון כאילו בפיקוד שלך, שאתה כזה לא בטוח במראה שלך, מצד שני יש לך, כאילו כי יש לך גשר, ואז עוד יותר זה מזכיר לזה שאתה ילד, אבל בסופו של דבר גם לאנשים בני 30 יש גשר, הכל טוב. כן. אז אני חושבת שזה כן נתן לי סוג של ביטחון להבין שכאילו, אז מה שאני נראית ככה, ואז מה שהקופו שלי ככה בצבא, ו... אני לא צריכה להיות הכי מפקדת, הכי מתוקתקת וזה, כדי להיות בטוחה בפיקוד שלי. ואז הורדתי את זה, ואני זוכרת שחזרתי כזה, דיברתי איתה משמעו כלי, ואמרתי לה, טוב, בראשון, אני לא אהיה, אתם תראו אחרי זה למה, ואז אני חוזרת ללכת בוקר, ואני כאילו רואה אותם חייכים, כאילו,
לא בטוחה אם הם שמו לב לזה או שהם סתם מסמכים לראות אותי או משהו כזה, אבל כזה הם חיוכו כזה ואני כזה חייכתי ומפליאו, כן תאמינו לי כמה אני רציתי שזה יקרן, אתם לא מבינים? אז כן, זה לא מטרה שכל כך תלויה בי, אבל זה כן היה מטרה שזה כבר יקרה בשלב. כן, הבנתי. גשר זה ממש חמוד בעיניי, אפילו שלא היה לי גשר, אבל לכל האחיות שלי היה גשר ותמיד רציתי גשר רק בגלל שלכן היה גשר. ותמיד זה מצעיר אנשים, כאילו אני רואה נגיד מישהי בת 18 עם גשר והיא נראית בת 12. כן, זה עצוב קצת אבל. למה זה מגניב? יש מ-18 ל-12 זה קצת... אני ממש אוהבת כשאומרים לי שאני נראית צעירה, זה כאילו אוי די תמשיכו. אבל כמה צעיר זה בסדר, כאילו את מבינה? אם יגידו עכשיו נראית בת 12 זה כזה קצת מוזר. המטרה הבאה שהגשמתי זה לטוס לרוסיה עם ניקיטה וטסנו, יש ולוגים בערוץ ולוגים שלי, ביקרנו את המשפחה שלו, לעצב את החדר מחדש, לא הגשמתי את זה. כן שינית דווקא, אבל... שיניתי, אבל לא הצבתי את זה כמו שאני רוצה. איך את רוצה? יש לי טעם אחר. אורות וזה גם. וואי, משהו מאוד... צבעים? וסקו טמבלרי, לא יודעת להגדיר. את המטרה הבאה שלי? טוב, וואו, להתקדם בצבא, שזה כאילו, גם עשיתי את זה וגם לא עשיתי את זה גם כמו שרציתי. כי כזה, סבבה, התגייסתי, הייתי מפית ב-02 למחזור אחד, ונורא מהר. שלחו אותי לגולן, כאילו ל-03, להתקדם, ואז כאילו כבר השגתי את הקידום נורא מהר משציפיתי, כי אף אחד לא האמין בי בקורס מקים. אבל כן רציתי דברים מעבר, פשוט זה לא קרה, ניסיתי כמה פעמים וכמה דברים. שוב, כמו שאמרת לבר יש לך, אני לא שוויצרית, אבל אני יודעת שהצבא פספס, כאילו. כן. בוודאות אני יודעת שיכולתי לתרום, וכאילו אם מישהו רוצה לתרום בצבא וזה... בא ממשהו טהור כזה, ויש לי את היכולות, ואת הפסד לצהל. אני גם בצבא רציתי להתקדם בכל מיני תפקידים. הייתי לוחמת, אבל רציתי להיות גם מפקדת לוחמת. לא הצלחתי. פשוט הפסד של צהל. כן. לפעמים לא יודעים. לא יודעת, כאילו, אולי הם יודעים לבחור, אבל לפעמים אני רואה הרבה אנשים כזה שאני כזה לא פתוחה איך אני לא יכולתי, כאילו הם הלכו, כי אנחנו די דומים, או כזה שכאילו, גם לא יש את המגרעות שלו, וגם לי יש את המגרעות שלי, אז כאילו, מה ההבדל? זה לא שאני לא פיקודית, או לא יודעת לעשות ככה וככה, ותאמיני לי, אם החיילים שלי מעריכים אותי, ואם מפקדים אחרים בפלוגה מעריכים אותי, סימן שאני בסדר, כאילו, אני אגיד לך מה, הצבא, הרבה פעמים זה לא קשור לעד כמה הטובה. אני נגיד בקורס מקים שעשיתי את המבחנים, עברתי את כל המבחנים, הם לא הפילו אותי על זה. הם הפילו אותי על משהו אחר, אם תרצו שאני אעשה לכם סרטון על הצבא, מה היה וכל העניינים האלה. המטרה הבאה שלא הגשמתי וחבל זה לקיים אירוע התרמת בגדים עם יוטיובריות. האמת שפתחנו קבוצה עם מלא מלא יוטיובריות ותכננו לעשות את זה, ואז ניסינו כזה לבנות את כל הפרויקט הזה, שכאילו בעצם מה שרצינו לעשות זה שמלא מלא יוטיובריות פשוט יביאו בגדים שלהן מהארון שהן לא לובשות, ובמקום שנתרום את הבגדים, אז נעשה כזה אירוע התרמה, שבעצם אנחנו קוראים לצופים שלנו לבוא ולקנות את הבגדים, וכל הכסף מהאירוע התרמה, בסופו של דבר, נתרום אותו לנזקקים. כל אחת אמרה איזה עמותה ממש חשובה לה, אז תכננו בסופו של דבר לתרום את כל הכסף ולא לשמור לעצמנו כלום, אבל בסוף לא הצלחנו, זה ממש קשה להרים אירוע כזה, אם יש פה מישהו שיודע איך ויכול לעזור, אז אני אשמח לשמוע, אני עדיין בעד לעשות את הדבר הזה. כרגע, כל הבגדים שאני לא לובשת, אני פשוט תורמת. אבל כן תורם בדרך אחרת, כאילו משהו אחר, לקריפיים של קבל, אחר? יש אפליקציה שקוראים לה Create, שבעצם יש שם מלא מלא יוצרי תוכן. בעצם עושים שם ברכות לכל מי שמבקש ממך ברכה. אז כל מי שקונה ממני ברכה, אז כל ההכנסות, אני תורמת את זה בעצם לעמותה. אז הצלחתי להרוויח כמה? 500 ומשהו שקל לכנפיים של קרמבו, ועכשיו עשיתי לעמותה אחרת, עשיתי לה make a wish, וכל חודש כזה אני אשנה עמותה, נתרום לעמותה אחרת. אני לא שומרת שום שקל ממה שקונים ממני. כל הקטע של האפליקציה הזאת זה שאם אתה ממש רוצה להגיע ליוצר תוכן ואתה לא יכול, אז אתה בעצם רוכש ממנו ברכה. היוצר תוכן יכול לבחור כמה אחוזים לתרום, אז אני החלטתי 100%, יש כאלה שהחליטו 50%, יש כאלה שהחליטו לא לתרום, שכל אחד יעשה מה שטוב לו, כן, אני לא... תראה, יש כאלה שצריכים את הכסף, לא שאני מזלזלת בכסף. טוב, כתבתי לצאת יותר, כי פשוט ב... כאילו שהייתי בכיתה י"ב, אז השקעתי הרבה בלימודים, יצאתי עם חברות, אבל גם הייתי מעדיפה גם ללמוד הרבה פעמים, זה ישתלם בסופו של דבר, כי יש לי תעודת בגרות נורא טובה, אבל כזה הרגשתי שבצבא לא רצה...
כזה אני רוצה יותר לשחרר כזה. למרות שאני חוזרת ממש איפה, כי התפקיד שלי זה לא יופי טופי ומסיבות. אני עדיין כזה יוצאת באמת כמעט כל שישי, ואם לא כל שישי אז כן נפגשת מתישהו חברות. תכלס זה ממש קשה לצאת, כאילו כשאתה בצבא זה ממש... תפקיד כזה... כן, כאילו במיוחד שאת מפקדת, שאת איזה תפקיד קשה, נגיד שאני הייתי לוחמת. בכלל, קשה. כשהייתי באה פעם בשבועיים הביתה ליומיים שלושה, ממש לא רציתי לצאת עם חברים, רציתי פשוט להיות בבית. כן, או לישון, או לראות יוטיוב, כן, בדיוק. זה כזה גם בשמור החברים שלך בתיכון, כי ראיתי לוולף. כן. קיצר, אז יש, נכון, יש את סטיילס, אז כזה בסוף שהם כזה, הם באים לצאת מהתיכון, הוא אומר לחברים שלו, כאילו, אני מפחד שברגע שאנחנו נצא מהתיכון, כאילו, לא נדבר אף פעם, ולא ניפגש, וכל אחד ילך לקולג' שלו ולדברים שלו, וזה, כאילו, זה לא אותו דבר, כי ישראל ארץ יותר קטנה, וכולם הולכים לצבא כמעט, כמעט, אבל כזה, זה לא רק כזה, יכולת ללכת לאימון בצבא. וזה כזה הרבה עניין של רצון באמת עם אלה החברים שהייתי איתם, לא כברירת מחדל, ובאמת נהניתי איתם, אז אין סיבה שאני אנתק את הקשר ועבור לחברים החדשים שלי בצבא. אפשר לשלב את כל העולמות ביחד, ואני מצליחה לעשות את זה. זה נורא חשוב לזכור את זה, במיוחד לצופים שלך שעכשיו מתגייסים, או לא יודעת משהו כזה, שמפחדים לאבד קשר, אז כאילו, זה לא... כן, אל תדאגו. כאילו, אם תשמרו על הקשר אחד עם השני, זה יעבוד. המטרה הבאה שלי זה לסדר את הארון בגדים ולתרום. האמת שעשיתי את זה כמה פעמים. אז המטרה הבאה שלי, להמציא דמויות חדשות. האמת שאני כל הזמן אומרת, אני אמציא דמויות חדשות, אני אמציא דמויות חדשות. ופשוט אני לא ממציאה. ויש לי כל כך הרבה רעיונות, אני פשוט חוששת שזה לא מספיק טוב. ואני צריכה להפסיק לחשוב שזה לא מספיק טוב, כי אם אני כל הזמן אחשוש, אז אני לעולם לא אעשה את זה, וכאילו כדי להגשים את חלום, או כדי לעשות דברים בחיים, אתה צריך פשוט לתת לעצמך סתירה, ולעשות את זה. עוד מטרה, להוציא קליפים לכל הדמויות, לא קיימתי את זה, כתבתי שיר למיכל הקטנה ולמיכל הסנובית, ומעולם לא עשיתי עם זה כלום, ואני חושבת שגם זה נטו מ-Oh my God, זה לא מספיק טוב, Oh my God, תחשבי על זה שוב. אני בסופו של דבר אני אעשה את זה, פשוט אני יותר מדי כאילו קשה עם עצמי, את מבינה? והפיצות התקוררו כבר. וכתבתי את זה אותה אחרונה, להתקדם במוזיקה שלי. פשוט לכתוב עוד, להלחין עוד. כאילו, כן עשיתי את זה. כזה סידרתי חלק מהשירים שכזה, אני מקליטה בטלפון, כזה כקיצות רעיונות, אז כתבתי אותם באמת כשירים, ואיך אני רוצה שזה יהיה. יותר קשה לי להלחין שירים מה שאני לכתוב, כי הרבה יותר קל כזה לזרוק את המילים, כאילו, מה אני רוצה. אבל כן מנסה לפעמים גם קודם להלחין, ואז לעשות, או למצוא... כן, מה, איך אני רוצה שזה יישמע מן הסתם בעתיד, כאילו, אני יודעת איך אני רוצה לשיר את זה, רק להתחיל לקדם את זה עוד יותר, כאילו... לא, זה גם, כשאתה בצבא זה ממש קשה... זה תקוע. לעשות דברים כאלה, כאילו, לא שאני אומרת שאי אפשר, אני שילבתי יוטיוב וצבא בצורה מעולה, בוא נגיד שאחרי שהשתחררתי מהצבא, אז הצלחתי לעשות יוטיוב הרבה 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 יותר טוב. שוב, כמו שאמרתי, בדמויות שלך והסיפורים, אז כאילו, אני רוצה ממש ממש ממש... כאילו שזה יהיה מקצועי ולהקליט את זה ככה. השיר יהיה כמה שפחות טעויות, כי אני לרוב שרה באנגלית. אז כמה שפחות טעויות, כי למרות שבמוזיקה אפשר לעשות כמה טעויות, אם זה מתאים לשיר, זה כזה חוק כזה, לא כתוב. אבל כאילו עדיין, אני לא מזלזלת בשום דבר אחר, פשוט אני צריכה לצאת החוצה לזה, או לחסוך כסף, כאילו להקלטות, או למישהו שיעזור לי. וזה פחות משהו שהוא עצמאי לפעמים, שאני שונאת את זה, כי אני אוהבת להיות מאוד עצמאית בדברים כאלה. ויש לי את הדברים שלי, ויש לי את האולפן הקטן הביתי שלי, אבל הוא לא הכי מקצועי, כאילו, גם אין לי תוכנה עכשיו הכי טובה. להביא סרטונים חדשים ליוטיוב, האמת שאני כן מרגישה שהבאתי המון סרטונים, גם מחול, וגם סרטונים שאני המצאתי, אז אני גאה בעצמי. אבל אני לא חושבת שהגשמתי את זה ב-100%. תמיד יש לה לשאוף. לעבוד גם בעבודה רגילה. אז למי שלא יודע, אני פול טיים ג'וב יוטיוברית, שזה אומר שאני עובדת רק ביוטיוב. כשלמדתי תואר, כל הזמן אמרתי, כשאני אסיים את התואר אני אעבוד בעבודה רגילה, ואז כשסיימתי את התואר, ראיתי שלהפך, עדיף לי להשקיע עוד ביוטיוב, ועדיף לי להמשיך לעבוד רק ביוטיוב, לפחות כרגע, בשנה, שנתיים הקרובות, בגלל שבאמת כאילו,
וואלה, ממש טוב לי, הולך לי טוב. אם אני אעבוד בעוד עבודה, אז לא יהיה לי זמן ליצור סרטונים, וכאילו לא יהיה לי זמן לעבוד יותר ביוטיוב. כי הרי יוטיוב זה התחביב שלי, ועם השנים זה גם נהיה העבודה שלי, ואני בכלל לא חשבתי שזה יקרה. זה כאילו זה הכי כיף בעולם שאתה קם בבוקר ואתה עובד במשהו שאתה אוהב. בנקודה הזאת בחיים שלי, אני מבינה שזאת תהיה טעות אם אני אלך לעבוד בעוד עבודה, ואז יהיה לי שתי עבודות. אני מעדיפה כרגע לעבוד בעבודה אחת, וברגע שכאילו, נגיד יוטיוב לא יהיה לי יותר טוב מבחינת עבודה, אז אני עדיין אעשה יוטיוב. אני בחורה בת 25, אני צריכה לממן את עצמי, אף אחד לא משלם עליי, אני משלמת על עצמי. אני הרי התחלתי יוטיוב בלי שום ידע שאפשר להרוויח מזה כסף. זה היה ממש בתמימות, נטו העליתי סרטונים, לא הרווחתי מהם כלום. עד שיום אחד כאילו שאלו אותי כמה את עושה מיוטיוב ואני כזה, מה? אפשר לעשות מזה כסף? לא ידעתי. אז אם יום אחד יוטיוב לא ילך לי טוב, אני עדיין אמשיך לעשות יוטיוב כמו שעשיתי כשהייתי בתיכון ולא הרווחתי מזה כסף. אני פשוט אעבוד בעוד עבודה, כי אני פשוט אהיה חייבת לממן את עצמי. תמיד שאלו אותי, אם יום אחד אין אפשרות להרוויח כסף מיוטיוב, האם את תמשיכי? אז ברור שכן, כי אני מהיוטיוברים הוותיקים שהגענו ליוטיוב, כי פשוט אהבנו לצלם ולערוך ולעשות את כל הדברים האלה ביוטיוב. לא הגענו בגלל הכסף, הגענו בגלל האהבה שלנו והתחביב שלנו לסרטונים. מן הסתם אני אמשיך לעשות יוטיוב, פשוט אני לא אוכל לעשות כל יום, כל היום. כי עכשיו שאני פול טיים ג'וב יוטיוברית, אז אני עושה את זה 24/7. אני קמה בבוקר, מצלמת, עורכת, כותבת רעיונות, אבל ברגע שתהיה לי עוד עבודה, אני לא אוכל לעשות את זה כל יום. וחוץ מיוטיוב, כאילו, יוטיוברים עושים גם קמפיינים, הופעות אני עכשיו עושה. אני מקווה שזה לא מוציא אותי שחצנית. לא. כאילו, אני נוסע כזה להגיד את האמת פשוט, אבל לפעמים אנשים לא אוהבים לשמוע את האמת. המטרה הבאה שהגשמתי אותה זה להנחות בפלייקון. הנחיתי את הפאנל של עוד תשובות בפלייקון של חופש גדול שנה שעברה, 2019. וזהו, פשוט ממש רציתי להנחות, אני מתה על הנחיה. ומטרה שלא הגשמתי ב-2019 זה לעבור לדירה משלי. רציתי לעבור לגור לבד בדירה. פשוט ההורים שלי אמרו לי שכרגע כדאי לי להישאר בבית, ועודדו אותי להישאר לפחות בזמן הקרוב בבית. אז בגלל זה לא עברתי לדירה משלי, אבל אני לגמרי חיפשתי דירות בתל אביב, בחיפה, בכל מיני מקומות. וממש הייתי כאילו בשבון, יאללה, אני חייבת לעבור מהבית של ההורים. אני כן מתכננת לעבור לגור בדירה משלי, ממש בקרוב. בקרוב תדעו. את עוברת להביא אליי מישהו? לא. כאילו... אולי, סתם. המטרה הבאה שהגשמתי זה לסיים את התואר. המטרה הבאה שהגשמתי זה להשיג כתבה באתר. טוב, זה נשמע כבר שחצני. אבל תמיד חלמתי שיהיה עליי כתבה. בכל האתרים האלה שיש לנוער. וזהו. ועשו עליי כתבה, אז אני כזה יאי. עשו עליך יותר מכתבה. כן, חכי, זה המטרה הבאה. זה להשיג שער וכתבה בעיתון. מעריף לילדים היו ממש חמודים, הם עשו לי שער וכתבה, וזה השער הראשון וכנראה האחרון בחיים שלי. לא, יודע. אבל זה היה ממש מרגש, ותמיד היה חלום ילדות שלי להופיע על מגזין לילדים, במיוחד מעריב לילדים, כי הייתי קוראת שלהם. זה כאילו לגמרי ציון דרך של וואלה, אז כאילו הצלחת, כאילו עשית משהו. המטרה הבאה שהגשמתי זה להוציא מרץ'. יש קישור בתיבת מידע למטה, אם אתם רוצים לרכוש את החולצות שלי. המטרה הבאה שלא הגשמתי, ואני שמחה שלא הגשמתי אותה, כי בדיעבד אני מבינה שאם הייתי מגשימה אותה, זה יכול להיות טעות. לפתוח ערוץ למיכל הקטנה. ברגע שאני אאבד את מיכל הקטנה בערוץ הראשי, יהיה חסר לי מלא תוכן. זה יותר מדי ערוצים, גם ערוץ ולוגים, גם ערוץ ראשי, גם זה, גם זה, כאילו, צריך להתמקד. בסופו של דבר בערוץ הראשי אני יכולה להעלות כל כך הרבה סרטונים, מיכל הקטנה, מיכל הסנובית, מיכל, זה עניינים. אז אין צורך שאני אפתח עוד ערוץ למיכל הקטנה. ואז יש לי מטרות ממש שטחיות, אז כאילו אתם מוזמנים להגיד שזה שטחי. לא אכפת לי ממספרים. אני לא אשקר שפעם זה כן עניין אותי, אבל היום זה כבר, אני מבינה שזה כל כך לא רלוונטי, כי בסופו של דבר זה הרבה יותר כיף לי לדעת שאנשים באמת צפו בסרטון, מאשר
מאשר לדעת שיש כל כך הרבה אנשים רשומים שלא צפו בסרטון. כאילו, אני מעדיפה שיהיה לי עכשיו 100 רשומים ו-100 צפיות, מאשר שיהיה לי עכשיו 100,000 רשומים ו-100 צפיות. הבנתם? אני רוצה שהרשומים שלי באמת יאהבו וייהנו מהסרטונים ולא סתם יירשמו. אז המטרות השטחיות שלי הן להגיע ל-300,000 בערוץ הראשי. יאה, הקשבתי את זה. יפה. וואי, מאף שהגעתי ל-100,000 אני כבר פחות בודקת כמה רשומים יש לי. איפה? כן, את יודעת שכשהגעתי לנראה לי 200,000 או ל-300,000 התעלף. אז לא, אז הצופים שלי רשמו לי, מיכל, את הגעת לזה, ואני כאילו, באמת? כאילו, שתמיני מרוב שלא בדקתי, זה כבר לא עניין אותי המספר, באמת, כאילו. לפני ה-100,000 הייתי כל יום בודקת כמה רשומים יש לי, ואז כשעברתי את ה-100,000, אמרתי, וואלה, למה עד עכשיו מספר עניין אותך, כאילו? והמטרה השטחית הבאה זה להגיע ל-100,000 בערוץ ולוגים. לא הגעתי לזה. עכשיו יש לי 60,000. זה ממש טוב. זה מדהים. אבל זה מובן לי למה לא הגעתי ל-100,000, כי מה, בשנה להגיע ל-100,000 זה ממש קשה. וחוץ מזה שאני צריכה, לא שאני לא אומרת שאני לא משקיעה בערוץ ולוגים, אני מעלה ולוגים בטירוף, ואני גם עורכת אותם יפה וזה, אבל עדיין, ולוגים היום בארץ שהם אותנטיים, שבעצם אתה מצלם את היום-יום שלך, הם פחות מצליחים ביוטיוב ישראל. פעם זה היה יותר מצליח, היום זה פחות. אז זה ממש מובן לי כאילו למה הערוץ שלי לא, כאילו לא מצליח. למרות שבעיניי זה כאילו 60 אלף זה מדהים, ובאמת מבחינתי זה מצליח. לא אכפת לי שעכשיו אנשים אומרים, זה ממש קצת, כאילו בעיניי זה מלא. היום יש סרטונים אחרים ביוטיוב ישראל שמצליחים, שזה נגיד אתגרים, מתיחות, כל הדברים האלה. וכן, ואני מצלמת סרטונים שאני מתחברת אליהם. רוב הקהל לא מתחבר לבלוגים אותנטיים, אז כאילו, בסדר. המטרות האלה של המספר, זה לא שאמרתי, אוי, לא הגעתי לזה. זה כאילו אמרתי, טוב, בסדר. ממשיכים הלאה. והמטרה הבאה השטחית, והאחרונה, זה להגיע ל-100,000 באינסטגרם. גם את זה לא הגשמתי. עכשיו אני ב-91,000 באינסטגרם. אם אתם רוצים לעקוב, אתם מוזמנים, אתם לא חייבים. לא רשמתי כמה אני רוצה להגיע בטיקטוק. נראה לי שפשוט לא היה לי שאיפה לכמה עוקבים בא לי להגיע בטיקטוק. אם אתם רוצים תעקבו אחריי גם שם. זה כל המטרות! ולי הייתה שבירה בלילה. באמת? כן. למה לא אמרת לי? לא, כאילו, אני לא הולך שאני הולך לישון. השלמתי 3 שנה, אבל העדפתי לקום קצת יותר מוקדם כדי להתקלח. ואז באתי להתקלח, והמים היו קפואים! מכת קור קפואים! ופשוט התקלחתי, כי זה לא התחבב, מסתבר שלא היה. כיוון שבצבא, אני נראה לי שאף פעם לא היה לי מים חמים. אז תכתבו לנו בתגובות איזו מטרה אתם הגשמתם ב-2019 ואיזו מטרה אתם לא הגשמתם ב-2019. וכן, אני מקווה שנהנתם מהחפירה שלנו ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!